אוקיי, היום אני אראה לכם את הנעליים החדשות של מסי. יש את הנעליים החדשות של מסי שזה כחול אדום עם פסים אדומים, אבל יש גם של מסי שזה עושה באימונים, זה הנעליים שלו באימונים. הנה אלו. זה הנעליים של מסי באימונים. רואים? איזה נעל יפה. כמובן אדידס. נעל, אני מעדיף לכם לקנות אותה, למה זה נעל מה זה מתלבשת? בטירוף מתלבשת. אוקיי. אני ממליץ מאוד לכל אחד שהולך לקנות נעליים חדשות של כדורגל, שיקנה כאלו נעליים. למה זה נעליים מאוד טובות, בסך הכל עלו 200 שקל, 210 אני חושב, משהו, והנה אדידס, פסים גם, זהו, וזה הכל להיום. טוב, תודה.